פארק הירקון, חצי שעה לפני המופע. אנחנו מתקדמים לכיוון עמדת הביטחון, ואחר כך נעלה למעלה, כי לשם אנחנו צריכים להגיע. היום יש פה מופע חינמי שניתן על ידי עיריית תל אביב, ולמעשה הרבה יותר מתל אביב מגיעים לפה. והמופע הוא מדאם בטרפליי. אין לי מושג מי יהיה במופע, אבל אין לי ספק שהחגיגה פה היא מדהימה והחוויה תהיה גדולה, ואני אשדר אולי גם רעיונות עם אנשים על דברים שגרמו להם טוב כשהם התנדבו ועשו מעשים טובים. להתראות בינתיים.